שלום וברכה. היום אנחנו נדבר על הכוח הראייה שיש לבן אדם. כוח הראייה זה כוח חזק מאוד, שבלי הראייה, חז"ל אומרים, סומה חשוב כמת. סומה זה אדם שעיוור, אין לו עיניים, הוא חשוב כמת. למה? כי התקשור עם הסובבים, עם העולם, עם נפלאות הבריאה, עם כל הדברים שנמצאים היום, הם זקוקים לכוח הראייה. הרבה פעמים בן אדם, אם הוא יכניס את עצמו למצב כזה שהוא לא רואה כלום, הוא כמעט ולא ייהנה משום דבר. יקחו אותו לטיול והוא יחליט שהוא עוצם עיניים, הוא לא ייהנה מהנופים, הוא לא יראה את הבית מלון שהוא הולך, הוא לא יראה את הנסיעה. בן אדם שרוצה להתחתן, אז חז"ל אומרים, אסור לאדם שיקדש את האישה עד שיראנה. כוח הראייה הוא כוח גדול מאוד, שגם עליו אנחנו כמובן מודים כל בוקר. אחרי שבן אדם מתעורר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם פוקח עיוורים. אנחנו עד עכשיו בשינה היינו עיוורים, לא ראינו כלום. עכשיו העיניים נפתחות, אז אדם מודה על הראייה. אבל, וכאן מגיע האבל הגדול. ברור העולם כשהוא נתן לנו את הראייה, הוא ביקש תמורה קטנה. שנשתמש בעיניים, בחלונות האלה, שבעצם הם החלונות שדרכם נכנס לתוך הגוף, לתוך הנשמה, דברים, שנשתמש בהם לדברים טובים. שלא נשתמש בכוח הראייה לדברים אחרים. למשל, למה הדבר דומה? יש לך חבר, שאתה דופק אצלו, אתה מבקש ממנו, אם אפשר, בבקשה, להשאיל ממך פטיש. חבר משאיל לך פטיש, ואתה הולך ועושה לו חורים על הדלת שלו. שם לו מלא מסמרים ומזיק לו. אתה לוקח את הפטיש ומשתמש לרעה אצל אותו בן אדם שנתן לך את הפטיש. איזה כפיות טובה זאת. בורא לא נתן לנו עיניים, כדי שאנחנו נשתמש בהם לטובה, לתועלתנו, להנאתנו בדברים המותרים. נראה את הבריאה, נראה את נפלאות הבריאה, נראה את הדברים שמותרים. ואומר בורא העולם, אני מבקש מכם, אל תראו את הדברים האסורים. תשמרו על עצמכם. בשביל זה בורא העולם, אם תשימו לב, שם לנו חלונות. חלונות כדי שנסגור את העיניים מתי שלא צריך. זה קשה מאוד, הדור שלנו מלא מאוד, בכל מיני תועבות ותאוות. באינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בכל מיני מקומות כאלה. קל מאוד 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 היום להיכשל. אבל כל בן אדם צריך לזכור ולשמור. כמה שהניסיון יותר גדול, בורא העולם יותר שמח ומשפיע יותר שפע על הבן אדם. יש לך כוח ראייה, אל תבזבז אותו על דברים אחרים. יש בן אדם שאומר, מה זה לראות? לראות זה לא משהו כל כך גדול. זה סתם. אני לא נוגע, אני לא מתקרב, אני רק רואה. ובכן, אם נשים לב, יש היום הרבה אנשים שעם הכוח הראייה שלהם, הם יכולים להזיז דברים. עם הכוח הראייה שלהם, הם יכולים להקם דברים. יש כאלה שהם באמת סתם עושים את זה, לוקחים כפית מעוקמת, מעקמים, אבל יש אנשים שהם באמת יש להם כוח מסוים בראייה. זה כוח חזק, וזה בעצם גם דבר דומה לזה מוזכר בחז"ל על עוף שנקרא יין. לא היין שלנו היום, אלא סוג אחר של יין שהיה בזמן חז"ל, שהוא לא דוגר על הביצים שלו, אלא הוא מסתכל עליהם, וכשהוא מסתכל עליהם הוא מחמם אותם בכוח הראייה שלו בעיניים, והם בוקעות. זאת אומרת, כוח הראייה כל כך חזק מאוד. אנחנו ראינו גם מנגד כוח הראייה שיכול להזיק בעין הרע. אדם מסתכל, נותן עין הרע על חברו, חבר שלו יכול להינזק, יכול לגרום לו רע ופעמים אפילו להרוג אותו מהעין הרע. זה הכוח של הראייה, כוחה של העין. מנגד יש עין טובה, בן אדם שמשפיע, שעם העין שלו לא מקנה ומסתכל ומחפש מה אפשר, איך יש לשני ולי אין, אלא הוא מפרגן ונותן טובה וברכה. אדם כזה יש לו עין טובה, וטוב עין הוא יבורך. אדם שיש לו עין טובה, הקדוש ברוך הוא מברך אותו. אז יש לנו עם העין תפקיד חשוב לעשות, ליהנות מהבריאה, ועל ידי זה להודות לבורא העולם, להסתכל איפה שמותר, אפשר על ידי זה לקרוא, אפשר על ידי זה לראות דברים המותרים, ולשמח ולהודות לבורא העולם. אבל בואו נשמור על עצמנו, אפילו אם נכשלנו כמה פעמים, אפילו אם קרה איזו תקלה, אבל מכאן והלאה, כל בן אדם, אפילו פעם אחת, שקשה, אדם מתגבר, כמה ישמח בזה את בורא העולם. בואו כולנו נקבל על עצמנו משהו קטן, ראייה, לסגור את העיניים כשלא צריך.
ובזכות זה בורא עולם ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, במיוחד לאלה שיש להם בעיות בעיניים, ואנחנו שלעולם לא נצטרך רופאים ורפואות, לא בעיניים ולא בכל הגוף. יהי רצון שבורא העולם ישלח שפע ברכה והצלחה לנו ולכל ישראל, ובמיוחד לירון בן דוריס וכל משפחתו, אמן ואמן. תודה רבה לכם.